שמקומי ברוב אזורי הארץ, יש חשש קל לשיטפונות בנחלי הדרום והמזרח. עד כאן החדשות, כאן רשת ב'. כאן רשת ב'. קובי ברקאי. כאן רשת ב'. הידברות עם קובי ברקאי. שלום מאזינות מאזינים ושבוע טוב לכם. בהידברות אני מארח את הדוקטור יונתן אייקנבאום. הוא חוקר במדעי המדינה והוא גם משמש כיום כמנכ"ל גרינפיס ישראל. שלום יונתן, ברוך הבא. שבוע טוב קובי. מה עושה היום מנכ"ל גרינפיס בישראל? אנחנו לא כך שומעים עליהם בזמן האחרון. מנכ"ל גרינפיס, בעצם אני מוביל ארגון של אחד ארגוני הסביבה המובילים בארץ. אנחנו נאבקים על דמותה של מדינת ישראל בתחומי הסביבה והקיימות. במדינות האנרגיה של ישראל, מדינות ישראל בתחומים אחרים כמו מזון, אופנה, פלסטיק. בכל אחד מהתחומים האלה אנחנו עובדים לעתים יחד עם משרדי ממשלה מסוימים, ולעתים כביקורת על אותם משרדי ממשלה. אנחנו היום את עיקר יהבנו שמים כדי למנוע הרחבה של קידוחים של נפט וגז בים התיכון, וגם של קידוחי נפט מסוימים ביבשה, ודוחפים קדימה את ענייני האנרגיות המתחדשות במציאת פתרונות. אתם אלה שמפריעים לכל החיים שלנו להתנהל כשרוצים לסלול כביש ואתם נעמדים באמצע, שרוצים להפיק עוד גז ואתם נעמדים באמצע. אנחנו נעמדים לצד הילדים של כולנו כדי שיעתיד ירוק יותר. אנחנו בכל מאבק שיוצאים אליו תמיד חושבים מהו הפתרון, מהו האופק. אנחנו מונעים על ידי תפיסה שכולנו על אותה סירה, וכולנו על אותה סירה זה אומר שכולנו מחר נצטרך גם כבישים כדי להתנייד, אבל גם טבע כדי לנשום וגם טבע כדי להמשיך לחיות. זאת אומרת, אני כבר מבין שבלי הטבע אין לנו מה לחפש פה. אני חושב שהאדם הוא אחד מיצורי הבריאה, כנראה אחד המוכשרים, או לא המוכשר ביותר, או בטח המשפיע ביותר, זה בוודאות. והאדם, עד כמה שהוא עוצמתי, בצורה יוצאת מן הכלל, נשאר מאוד מאוד תלוי בטבע. ואם אנחנו עושים איזושהי התערבות במערכת, אז בעצם אנחנו משנים את האיזון שלה. היום אנחנו הגענו לשלב שבו אנחנו משנים את האיזון של האקלים, דבר שכבר הוכיחו לפני יותר מ-120 שנה, אבל דבר שמאוד קשה לתפוס מבחינת התודעה האנושית. מאוד קשה להתרגל לזה, שהאדם מסוגל ככה מול איתני הטבע. אתה לא נולדת בארץ, ממתי התחלת לעסוק בתחום הזה של סביבה? אני נולדתי בצרפת, ואני נולדתי גם בתוך התחום הזה. הראשון שעסק בזה הידות שלי, ניצול שואה, ילד מוסתר, שבשנות ה-50 של המאה הקודמת, עסק בהובלה של עופות מעיקרים שחיו בפרברי פריז למה שנקרא פלצל, זאת אומרת הרובע היהודי בפריז, והוא היה מביא אותם לשחיטה. וכשהוא היה הולך לכל החקלאים האלה, לכל מיני מגדלי עופות, היה שם לב לחברה המופלאה של העופות, שהעופות מקרקרות, מדברות ביניהם, והוא ראה את השינוי ואת התיעוש של המערך הזה בסוף שנות ה-50 בצרפת. ככה נפתח בעצם אצלו הצוהר הזה של ההבנה, שמשהו ביחס שלנו לבריאה הופך להיות מכני, שבמקום שיהיה יחס מאוזן בין להשתמש לבין לשמר, פתאום כל הדבר הזה נהיה מכני, ורוצים מכל דבר להפיק אך ורק תועלת, ומשם הוא צמח לתוך התודעה הזו. ההורים שלי, אחרי מהפכת הסטודנטים, מרד הסטודנטים ב-68, היו חלק מהתנועה הזו, והיגרו מצפון צרפת, מפריס לדרום צרפת. שם גדלתי כילד טבע, וגם כשנפתחתי לעולמות של הציונות, בחזרה בתשובה, תמיד היה לי ברור שהנושא הזה הולך איתי לכל מקום. מה, כשאתה הולך בטבע, על מה אתה חושב בעיקר, ומה אתה חושב שצריך לעשות בעיקר? סתם בטיול יומיומי שאתה הולך.
ממה אתה מושפע יותר? מהרכבים שבכבישים, ממחסור בעצים, ממחסור בדברים אחרים? מה אתה חושב לעצמך? בכל זאת, מנכ"ל גרינפיס ישראל צריך להסתכל על התמונה הכוללת. אז קודם כל, כשאני יוצא לטבע, אני בראש ובראשונה מתחבר אליו מחדש, כל פעם. ויכול להיות טבע נורא נורא, אתה יודע, לא מרשים כביכול, איזשהו שטח עם מיני עשבים, אפילו אין שם עץ, אני מגלה שם את החיים. אני לומד לשמוע גם את הייתי אומר, את הפתיחה של הצמחים, אני לומד לשמוע כל מיני צלילים. את הציפורים הזעירות שנעות, ואני לומד להתחבר לזה, ולומד מחדש כל פעם את הערך שיש בדבר הזה. איזשהו ערך שפשוט אני מתחבר אליו, ומתוך החיבור הזה אני לומד יותר, אתה יודע, להיות במקום יותר טוב כדי לשמור עליו. וכמובן שאני מסתכל ואני אומר, את הדבר הזה הוא חשוב לבריאותנו גם הפיזית וגם הנפשית, ומאוד מאוד חשוב לשמר אותו, ואני חושב קודם כל איך אני מחבר עוד אנשים להוואי הנורא פשוט הזה, איך אני מחבר עוד אנשים להוואי הפשוט הזה, זה מה שאני חושב. אני בעיקר חושב כמה שאני מרגיש טוב אחרי טיול כזה, וכמה שהאושר באלף הוא נמצא מאוד קרוב אלינו, אם נדע לשמר פשוט ולהפוך את הסביבה שלנו לסביבה בריאה. כן, אנחנו עוד כמובן נדבר על כל מיני ראשי מדינות וראשי ארגונים שרואים הפוך ממך את הדברים, ולא תהיה לי ברירה אלא לייצג גם את הצד הזה כדי לעורר את הקונפליקט שאתה מעורר בספרך, שמיד נגיע אליו. אתם במשך שנים רבות מנסים להילחם, מנסים לשמר, מנסים לעשות טוב לטבע. בואו נתחיל מזה, טוב לטבע. אני כבר לא מדבר על כל העולם האחר. והרבה פעמים אתם זוכים ללעג גדול. רק לא מזמן, אחד מראשי קובעי המדיניות אצלנו אמר, כן, אנחנו את הכסף הזה לא ניתן לחתולים, אלא ניתן אותם למקומות אחרים שאנחנו רוצים. אחרים קוראים לכם מחבקי עצים. למה הם כל כך... למה אתם מעוררים בהם אנטגוניזם כזה, או מאיפה בא האנטגוניזם שלהם? הם הרי אמורים להבין את מה שגם אתה מבין, לא? נכון, אבל אני חושב ומרגיש שיש תהליך שבו בעצם בזמנים עתיקים יותר, החיבור לטבע הרבה יותר נפוץ. עכשיו, ככל שהעולם מתקדם והאדם מתקדם מבחינה טכנולוגית, הוא בונה לעצמו מסכים. זה לא רק המסך של הטלפון, זה מסכים טכנולוגיים שמהווים איזשהו חיץ כזה, ומונעים מהאדם את המגע אל הטבע. ואני חושב שהאדם הוא פשוט, הוא קצת, לא רוצה להגיד שהוא עובד עבודה זרה, אבל הוא פשוט מתפעל מהכוח הזו, מהעוצמה הזאת, וכפועל יוצאים מזה הוא מזלזל מהמקום שממנו הוא בא. הוא מזלזל מהמקורות, ואנחנו כבר לא צריכים את זה. התקדמנו למשהו אחר, והדברים האלה הופכים להיות מותרות, אבל אני חושב שיש יותר מזה. ככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו נכנסים יותר לתפיסה מעמיקה שאת הכל צריך לכמת, וצריך למדוד. ואם אתה עכשיו מצביע על איזשהו משהו, אתה אומר, אני רוצה להגן על הדבר הזה, אבל אתה יודע, אני לא מסוגל למדוד לך כמה כסף נרוויח מהדבר הזה, אז למעשה אתה מוצא את עצמך במקום שאם אתה לא מסוגל למדוד מהו הערך הכספי שניתן להניב מזה, אז אני אגיד לך שהערך הכספי שלו הוא אפס. ואנחנו מוצאים את עצמנו במקום שהוא מתח. מצד אחד, לעתים לבוא אל הטבע הקטן, כמו שזה שהצגתי, ולהגיד לך, תקשיב, הדבר הזה הוא מציל לך מאות מיליוני שקלים מבריאות הנפש, כי הוא עוזר לאזן את האנשים. ומצד שני, אני אגיד לך לא, צריך לשמר את זה בלי לתת לזה ערך כספי. רק יש דברים שהם חשובים מהצורך הזה למדוד את הדברים. אם כך נגיע לספרך שהוצאת ממש עכשיו לא מכבר, והספר נקרא קיימות מבראשית, האם ליהדות יש מפתח להתמודדות עם המשבר הסביבתי. וכאן עולות שאלות רבות. כשאני קורא את ספרך ואתה מנסה להראות את הדוגמאות, הקונפליקט כבר נמצא בתוך הספר. אם שאלת מבראשית, קיימות מבראשית, לא ממש ככה ולא בדיוק כפי שחשבנו. מהו הקונפליקט העיקרי שאתה מגלה כשאתה הולך לבדוק מבראשית את העניין של המשבר הסביבתי שאליו הגענו,
שהוא במרכז הספר. מהו הקונפליקט המרכזי בו? הקונפליקט המרכזי הוא בין שני היבטים בזהות האדם. הוא בזה שלמעשה זה טבוע בתוך האדם שיש לו נטייה תועלתנית, נטייה לנצל את העולם, ונטייה להשיג מטרות ועל הדרך להרוס את בעצם כל מה שבדרך, ולעומת זאת יש גם נטייה לשמור, לשמר, להכיל. והאדם בעצם משחר ההיסטוריה, וככה זה גם טבוע בתוך הפרקים הראשונים של ספר בראשית, מביאים לנו שני סיפורים של בריאת האדם. אז הנה, שתי זהויות באדם, שני פנים, בעצם שתי זהויות מתרוצצות בקרבו של האדם. הזהות הכובשת, המנצלת, הזהות גם החוקרת והמודדת, ולעומת זאת הזהות שמתקשרת, שמכילה. בסופו של דבר זה יהיה הזהות שאומר, זה שייך לי, והזהות השנייה תגיד, אני שייך לזה, או זה שייך לנו. ושני הדברים האלה נמצאים, בעצם התורה מספרת לנו, אומרת לנו, תקשיבו, אלה שני פנים בזהות האדם, ועם זה האנושות רצה למרחקים ארוכים, בואו נדאג שזה יישאר מאוזן. זה כאילו החזון, כמו שאני מזהה אותו. כן. זאת אומרת, אתה כבר משחר ההיסטוריה, מימי בראשית, אתה אומר שאנחנו, ואנחנו תכף נפגוש אותם כדוגמאות לדברים האלה, שעומדים שני טיפוסים, שזה נכון מאז ועד היום. האחד שמסתכל על הרווח, על שורת הרווח וההפסד, זאת אומרת, מה שמעניין אותו זה הקניין שלו, מה שיש לו משלו, ואת האדם האחר אתה מכנה האדם הקיומי, זה שמרגיש שהוא חלק מדבר ושזה שייך לכולם. וכאן מתחילים הקונפליקטים, מימי האבות והלאה, ואנחנו תכף נזכור אותם ונעבור אליהם. אבל עוד לפני הכל, אתה מגיע למסקנה של היהדות אכפת משמירה על הסביבה או לא? ליהדות האורתודוקסית אני מדבר, ולא רק האורתודוקסית. אוקיי, זו נקודה, זו הבחנה משמעותית. אני מגיע למסקנה שהדברים האלה נמצאים בתורה, ונמצאים לאורך כל הדורות. נמצאים במשנה, נמצאים בגמרא, נמצאים בפסיקה ההלכתית, נמצאים אצל הרמב"ם, נמצאים בהמון בספרות לדורותיה. אני אפילו מגיע למסקנה, מתוך סקירה, שהיה אכפת למפלגות הדתיות בקום המדינה. החוק הסביבתי הראשון המשמעותי, החוק להגנת חיות בר, 54 או 55, הובילו אותו ורפטיג ולורנס, זאת אומרת, זרח ורפטיג מהפועל מהמזרחי, ולורנס, שלמה לורנס, מאגודת ישראל. והביאו שם, הגנו על החוק הזה בנאומים שהם מאלפים, בבקיאות שלהם ובחוכמה. היום היהדות האורתודוקסית, יחד עם איזושהי תנועת התעוררות של קיימות, באופן כללי היהדות האורתודוקסית הלכה יותר למקומות, הייתי אומר שיותר של האדם הראשון, יותר של התפיסת הניצול והכיבוש והפרחת השממה אפילו, לעתים זה מתערבב גם עם דברים שנמצאים מאוד חזקים בתוך הציונות. ולמה, יונתן, אני שואל את הדבר הזה כהקדמה? כי אנחנו עדים הרי לכל מיני התנהגויות שקשה לך להבין, של אנשים דתיים למשל, שנלחמו באיסור השתייה הממותקת, שפוגעת בבריאות, בכלים החד פעמיים. אנחנו רואים תמונות משוניות אלמוגים עם כלי פלסטיק נוראיים שפוגעים בכל החי שבסביבה. והשאלה, האם זה לא מאוחר מדי מה שאתם עושים או מנסים לעשות? כל כך הרבה שנים של הרס, ייקח הרבה יותר שנים עכשיו לתקן את זה, לא? כשהתחלתי לעבוד בגרינפיס לפני 9 שנים, הייתי ממש במה שנקרא באטרף, כאילו לעבוד מסביב לשעון, ואחרי כמה חודשים שיננתי לעצמי את האמירה של בפרקי אבות, לא עליך מלאכה לגמור ואתה בן חורין להיבטל ממנה. ואני משנן את זה כל הזמן. זאת אומרת שאין לי תשובה החלטית להגיד, לענות על השאלה שלך. אני יודע בוודאות כמה דברים. אני יודע שיש ערכי טבע
שיובדו ואנחנו נאבד אותם ולא נוכל לשקם אותם. אבל אני גם יודע משהו אחר, אני יודע שלטבע יש כוח עצום להשתקם. חקרתי, אני זוכר, במסגרת תואר ראשון בביולוגיה, את הנזקים שעשה סדאם חוסיין כשהוא שפך נפט במפרץ הפרסי במלחמת המפרץ הראשונה. ובאמת אחד אסונות הנפט הגדולים בעולם, ובכל זאת אחרי 10 שנים, אתה רואה שהטבע משתקם. עכשיו, כל המאבק שלנו, בעצם זה מאבק נגד השעון, אבל תמיד באמונה, שמה שאנחנו נציל זה יהיה טוב. זאת אומרת, אם אנחנו מונעים עכשיו, אם אנחנו עוצרים עכשיו את מצב הזיהום פלסטיק בים, אז נכון, לדורות הים יהיה מלא בפלסטיק, אז שנמצא איזשהו פתרון להוציא אותו ממנו, אבל אם לא נעשה כלום, אז המצב יהיה הרבה יותר חמור. תמיד אנחנו מוצאים את עצמנו במקום שאנחנו נאבקים, כדי שהמשבר לא יחריף. בכל זאת המאבק הוא חיובי, כי הטבע הוא יפה. בוא נלך קצת לתוך הסיפורים שאתה מכניס אותנו אליהם בספר שלך, קיימות מבראשית. יונתן אייקנבאום מתארח כאן בהידברות, ומתחת לכותרת קיימות מבראשית, השאלה הכי חשובה שנשאלת, האם ליהדות יש מפתח להתמודדות עם המשבר הסביבתי, ואנחנו נעלה עוד כמה בעיות שנוצרו במשך השנים, שאנחנו נראה אם היהדות אכן יכולה להתמודד או שהיא לא יכולה להתמודד. אני רוצה לרגע לגעת בציטוט מאוד יפה שאתה מביא של הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, איש האמונה הבודד. הוא היה מחשובי הרבנים בארצות הברית בזמנו. תגיד, מי ישיבות היום מלמד לאורו של הרב סולובייצ'יק? יש את הישיבה בגוש, בארץ ציון. לא, אני מתכוון אבל שזה לא תפס רבים, כי אתה תספר מה הוא רוצה להגיד באיש האמונה הבודד. נכון, אז תורתו של הרב סולובייצ'יק במובן הזה, איש האמונה הבודד באמת אחד הספרים, מה שנקרא, הקיומיים, האקזיסטנציאליסטיים, המשמעותיים שנכתבו במאה ה-20. הרב סולובייצ'יק בוחן את שני הסיפורים של בריאת האדם, והוא בוחן אותם לאור המאורעות מאורעות ממש הדברים שמלווים אותם בחיים שלו. שרד 2 מלחמות עולם, את השואה, חי בעידן של סטלין, והוא בגדול הוא מתמודד עם שאלת הרוע. והוא מגיע למסקנה, הוא אומר, מה שאני אמרתי בעצם, אני לקחתי את זה ממנו, ועשיתי לו אדפטציה לתחום האקולוגי, הוא אומר, בבריאת האדם, בזהות האדם, יש את הפן התועלתני שרוצה לנצל, שרוצה את כל הדברים האלה, ויש את מה שנקרא האדם הקיומי. והאדם שרוצה לנצל, בסופו של דבר דוחק לשוליים את הזהות של האדם האחר. ומפה נבוא את הבעיות. זאת אומרת, כשהאדם הקיומי, האדם הערכי, לא עומד על הזכויות שלו. זאת אומרת, ואפשר לקחת את זה בעידן שלנו, למשל, אנחנו רצים עם האדם התועלתני רץ למשל עם הבינה המלאכותית, והוא פותח באמת עולם חדש לחלוטין, והאדם הקיומי שואל את השאלות הנוקבות. באיך הדבר הזה משפיע על הזהות האנושית שלנו, איך הדבר הזה משפיע על המון סוגיות שהן סוגיות ליבה של החברה האנושית, וכולל את האמירה שקיימת בהקשר של האדם הקיומי, שהאדם הקיומי אומרים לו, מכל עץ אגם תאכל, אבל מהעץ הזה אתה לא תאכל. זאת אומרת שיש שם איזשהו איסור. האדם הקיומי הוא בוחן אפילו את האפשרות לנצור, לעצור לרגע, לא להגיד דבר אפשרי, אז בטוח שנעשה אותו, אלא אנחנו נבחן את זה, כי הוא מאמין שיש משהו שהוא מעבר ליכולת השכלית והטכנולוגית של האדם, וזאת הערכיות שלו, היא זאת שצריכה להוביל אותו. וזה מה שאומר הרב סולובייצ'יק, הערכיות הזאת צריכה להוביל, להיות מעל, ואנחנו, הנטייה שלנו לשים אותה מתחת. בהקשר הזה אני רוצה להגיד שמסתכל למשל על משבר האקלים היום, וישראל מעל כל במה בינלאומית אומרת, אנחנו נתרום למאבק נגד המשבר האקלים את הטכנולוגיה הישראלית. אני כמובן מאוד מתגאה בזה, אני ישראלי גאה ברמה חברה, ואני מתגאה בזה, אבל אני אומר, התרומה הישראלית הייחודית היא קודם כל צריכה להיות תרומה ערכית, מעל התרומה הטכנולוגית. אני חושב לא רק בתחום הסביבתי.
אז בואו נלך ונשווה את שני הדברים. אנחנו נגיע אחר כך לעוד כמה דברים שנובעים מתוך דבריו של הרב סולובייצ'יק וההתנהגויות של היום. איך תסביר לי את השתלטות האחד על השני, אנחנו מדברים על האדם הקנייני והאדם הקיומי, בסיפורם של קין והבל? למעשה, קין והבל הן שתי דמויות מאוד מאוד בולטות של, כמו שאתה אומר, האדם הקניין והאדם הקיומי. אפילו בשמות שלהם, הדברים האלה הם טבועים בזהות שלהם. יש את קין שהוא במילים, באותיות זה נקי, הוא נולד בתוך סוג של שלמות, ואפילו התהליך של מתן השם שלו, חווה הולידה את קין, היא לא הולידה בן ואז תקרא את שמו קין, היא הולידה את קין, זאת אומרת הוא כבר נולד אפילו עם השם, הוא כבר נולד מושלם. ואז תוליד את אחיו, לא כתוב תוליד את הבל, לא, את אחיו, זאת אומרת הוא הבל, הוא מראש בזהות שלו הוא האח של קין, זאת אומרת הוא סוג של לוויין. ופה בעצם נוצר הפער בין האחים האלה, שאחד מרגיש שהוא מרכז העולם, שלא רואה ממטר, שזה קין, והשני הוא רואה את כל המסביב, הוא בעצם הוא הדמות של האדם הקיומי, אבל יש לו גם בעיה רצינית. הבעיה הרצינית זה שהוא לא מצליח להתחבר להבל. שאלת למה אומרים עלינו שאנחנו מחבקי עצים, ואני רוצה להגיד שאני חושב שזו בדיוק הסוגיה. זאת אומרת, האדם שהוא בריצה להישגיות, או בריצה לנצל את הדברים, באיזשהו מקום לא רואה ממטר, והאדם השני הוא נכשל ביכולת שלו להתחבר אליו ולהגיד לו, רגע, חכה ותסתכל ותתחבר. ואני חושב שדרך אגב, הרבה אנשים שעוסקים גם בתחום הטיפול, או גם בשלל תחומים, יוכלו להתחבר לזה. ואני חושב שזה הקושי. דרך אגב, הניתוח הזה ספציפי של קין והבל, אני רוצה לציין שבזה אני הולך בעקבות עוד דמות רבנית מאוד משמעותית במאה ה-20, שמאוד השפיעה עליי, שזה הרב יהודה ליאון אשכנזי, מניטו, מראשי יהדות צרפת אחרי מלחמת העולם, אחרי השואה, והוא דיבר על כל ההתפתחות של הזהות האנושית, והמאבק בין שתי הזהויות. הייתי אומר, אני קורא להם זהות הקניין מול זהות הקיומית, כל אחד קורא לזה בשמות אחרים, אבל יש פה איזשהו מאבק עם איזשהו רצון שבסוף הזהות הישראלית תצליח להתממש בדמותו של יעקב. שיעקב מצד אחד הוא אדם קיומי, בהחלט, איש תם יושב אוהלים, אבל מצד שני באיזשהו מובן הוא לא פרייר, הוא יודע להיפגש עם עשיו, הוא יודע לשאת ולתת. זאת אומרת, הוא סוג של הבל שתיקן את עצמו, שלמד לקח. זאת אומרת, הבל נרצח בסופו של דבר, ושום לקח לא נלמד מזה. לדורות הבאים יש כבר הבנה. כשעשיו, שהוא באיזשהו מובן ההתגלמות של קין, רוצה לרצוח את יעקב, שהוא באיזשהו התגלמות של הבל, יעקב בורח, מתחזק, ואז הוא מוכן למפגש הזה. המפגש של יעקב עם עשיו הוא איזשהו בעצם הגרסה המתוקנת של המפגש בין קין להבל, ואם במפגש של קין והבל אנחנו לא יודעים מה נאמר בין האחים, זאת אומרת זה נגמר ברצח, אז במפגש בין עשיו ליעקב, יש פה, אומרים אחד לשני שני דברים מאוד מאוד משמעותיים לסיפור שלנו. עשיו אומר ליעקב, מדבר על הרכוש שלו ואומר יש לי רב, יש לי המון דברים, אבל הוא מדבר מתוך מקום שרוצה עוד. ויעקב מגיע באמת ממקום מתוקן ואומר יש לי כל, תקשיב, כל מה שיש לי, אתה יכול לתת לי מתנות, זה לא ישנה לי, יש לי את כל מה שאני צריך. הוא מגיע באמת מתוך המקום המתוקן של השלימות הזאת, וזה מה שנקרא האיש הקיומי, האיש שמצליח לחבר בין שתי הזהויות. אבל אני מנסה עכשיו לשאול שאלה שקשורה לזה, ואני לא יודע אם פתרונים לה. קין הוא עובד אדמה. לכאורה, בן אדם בסדר, הוא עושה את מלאכתו. הבל הוא מטפל בחיות, בצאן. ואם רוצים להראות לנו את הטוב שבאדם הקיומי לעומת האדם הקנייני, קרי בהבל לעומת קין, למה מסופר לנו שהמנחה של הבל מתקבלת והיא מעוררת את הקינה של קין שהוא הולך לרצוח אותו? הרי היה צריך להיות ההפך, לא? אני חושב שדווקא כשמתבוננים בשתי המנחות, אז
אז מסופר שהבל נתן מבכורות צונו, ומסופר שגם האדם היה צמחוני באותה עת, אז הוא נתן חלב וצמר, אבל הוא נתן מהמובחר. רש"י על המנחה של קין אומר שהוא נתן מן הגרוע. עכשיו, יש סיפור מאוד מעניין שדרך אגב הוא מתגלגל בתוך התורה אחרי זה. הסיפור של קין בסופו של דבר רוצח את הבל, ומה העונש שלו כביכול? הוא גולה, הוא הופך להיות נע ונד. נע ונד, בדיוק. ואנחנו נראה את ההתגלגלות של ההשתלשלות הזאת באופן מדויק, במה שאנחנו בעצם קראנו בפרשת בהר, שזה השמיטה, והעונש על אי שמירת השמיטה, בהר בחוקותיי, שזה גלות. זאת אומרת, עכשיו מה זה בליבה של השמיטה? זה בעצם אדם שנקשר לאדמה, הוא כל כך נקשר לאדמה שהוא לא יכול להיפרד ממנה, זה הקניין המוחלט שלו, יש לו תאווה עמוקה לקניין הזה, וכשקין צריך לוותר לקדוש ברוך הוא ולתת לו מאיזושהי מתנה, הוא אומר, אני לא מסוגל להיפרד מזה, אז אני פשוט אתן מן הגרוע. ואז הוא פשוט גולה. אותו דבר יקרה לאדם שלא שומר על השמיטה, הוא פשוט רוצה לשמר את זה, הוא לא מוכן לעשות מה שהוא מצטווה בשמיטה, שזה בעצם לפתוח את השדה שלו לכולם, כולל לחיית הבר, ואז אותו דבר, אז הוא גולה. זאת אומרת, יש פה אותו דבר, ואני חושב שהמקום, הברכה של הבל, במקום הזה, נובעת יחס המאוזן שהיה להבל עם נושא של קניין. הבל מצד אחד ידע בעצם להתנהל, הוא בעצם לא רכש אדמה, הרגיש פחות מחובר, הוא הולך מתנהד עם הצאן שלו, וכשהוא צריך לתת, בגלל שהוא פחות מחובר לרכוש שלו, הוא גם מסוגל לוותר יותר בקלות. זה אני חושב יתקבל יותר בברכה לידי הקדוש ברוך הוא. ומה לנו בעניין הזה החשוב כל כך שאנחנו דנים בו, לעניין מגדל בבל, לעניין סדום ועמורה? יש פה, החברה האנושית ממשיכה להתגלגל, מקין והבל, וכל אחד הוא באיזשהו טיפוס, והחברה האנושית מחפשת את דרכה תמיד, גם בימינו אנו, אבל גם בתקופה אז. מגדל בבל אחרי המבול היא דוגמה לחברה שמנסה להתמודד עם שאלות של, בעצם עם שאלות ההישרדות האנושית באמצעות איזשהו ביצור טכנולוגי. בעצם בונים מגדל, ובונים מגדל לכל מיני מטרות, ואחת המטרות זה להימנע ממבול, כי אנחנו נהיה כל כך גבוהים שהמים לא יגיעו אלינו. יש כאלה שאומרים, המדרש מסבר שיגיעו כל כך גבוה שיוכלו להילחם בהקדוש ברוך הוא, כי כנראה שיש לו איזשהו מיקום. ויש כאלה שאמרו שזאת יהיה סוג של אנדרטה לזכר הנופלים של המבול, והמדרש בנושא הזה מספר לנו במדרש מדהים שמספר שבמגדל בבל היו בעצם צריכים להביא לבנים מלמטה ולמעלה, וכל פעם מוסיפים לבנים ומוסיפים עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה. כשאדם היה נופל מהפיגומים מגובה עצום והיה מת, פשוט לא שמים לב אליו. לעומת זאת, כשלבנה הייתה נופלת, היו יושבים שבעה ובוכים ואומרים, מי יעלה לנו אחרת תחתיה? והסיפור המדהים הזה, זה בעצם המקום הזה, שאתה רואה את המטרה, אבל את הדרך אתה לגמרי הולך לאיבוד. ופה חסר את האדם הקיומי, שיבוא ויגיד, תקשיב, עצור. ההקצנה של מגדל בבל, זה בסיפור של חברת סדום, שהיא חברת שפע, שכנראה חברת שפע מטורפת, ככה לוט מתבונן בה ומסתכל עליה והולך ומנסה, לוט מנסה בתוך חברת השפע להכניס קצת מוסר, שם הוא הולך לאיבוד, ובתוך חברת שפע הזו מה שמאפיין אותה, זה מה שקוראים מיטת סדום. זאת אומרת, יש לך איזשהו תסריט בראש, וכולם צריכים להתאים לאותה תסריט. זאת אומרת, זה מה שיהיה לך. זאת אומרת, מי שבא ומבקר בסדום, אומרים לו, אוקיי, בוא תגיע, תשכב על המיטה, את איזושהי מיטה בכניסה של סדום, ואם אתה יותר ארוך מהמיטה, אז כאילו ממש מקפצים אותך עד שתיכנס למידות של המיטה, אם אתה קטן יותר, אז אתה מותחים אותך בכוח. והמקום הזה הוא כמובן משל לעינוי הנפש, שחברה שרואה משהו אחר מבני אדם, לשם היא מסוגלת להגיע. ושים לב, קובי, משהו מעניין זה
כל הזמן מדברים על בני אדם, זאת אומרת, היחס לטבע או היחס לאדם, היא בסופו של דבר, באיזשהו מקום, אותו דבר. אם אתה מסתכל בלבן של העיניים, ואתה רואה את האדם, אז אתה גם תראה את הטבע. כי אתה תתייחס לעולם בצורה קיומית. איך באמת אתה אומר שהם מתייחסים בצורה קיומית לטבע ולאדם, היינו-הך, אז איך מתפתחת באמת אותה חשיבה מהבעלות לכאורה שיש בתיבת נוח על כולם, אבל בשלב מסוים זה מתפתח לכיוון אדם וכלפי טבע, בדיוק מה שכרגע אמרת. איך יש קודם כל בעלות מוחלטת על כל מי שנמצא, ואותי מעניין לדעת, מבני אדם מצילים מעט מאוד שם בתוך הטבע, אבל מהחיות, 7 זוגות מהטהורים ו2 זוגות מהטמאים, איך זה הופך? למה זה הופך אחר כך, באמת אחרי המבול ואחרי מי שניצל, להתחיל חשיבה כלפי אדם וכלפי טבע כדי לתת להם את הערכים המתאימים? כי הרי תיבת נוח נבנתה כעונש על חטאים. כעונש על חטאים כרצון להתחלה חדשה. בתוך ההתחלה החדשה, אז מצילים את נוח ואת המשפחה שלו, וגם זוג מכל החיות, ו7 חיות טהורות. החיות הטהורות מבשרות את העמקה של בעלות האדם על הטבע. זאת אומרת, יש מקום שאני לא יודע להסביר אותו במלואו, אבל המפרשים ככה אומרים, בין היתר אור החיים, רבי חיים בן עטר, אומר שעצם העובדה שהאדם הציל את בעלי החיים, אז הם הופכים להיות קניינו, כי אם הוא לא היה פה כדי להציל אותם, הם פשוט לא היו ממשיכים להתקיים, ולכן הותר לו לאכול בשר. זה השינוי הגדול. הרב קוק מסתכל על התקופה הזאת בחזון הצמחונות והשלום, ואומר שלפעמים האדם מבולבל, או באותה תקופה קדם המבול, האדם היה מבולבל בתודעה שלו, והוא היה במקום שבו הוא שונא בני האדם, והוא מסוגל להתחבר מאוד מאוד לבעלי החיים. והוא אומר, זו תודעה מבולבלת, האנושות לא יכול לצמוח עם תודעה מבולבלת, ולכן אנחנו נייצר איזשהו ריחוק מבעלי החיים, והריחוק הזה בא לידי ביטוי בברכה שנוח מקבל אחרי המבול, ומשם כביכול מתוך רצון לתקן את המוסר האנושי, אתה הולך למקום יותר ויותר קיצוני ביחס לטבע. כמובן שהיחס הזה, עד כמה שהוא היה, יכול להיות שהוא, אתה יודע, יותר אכזרי או שונה, הוא בסופו של דבר, הוא משפיע באופן שולי על עולם הטבע, עד המהפכה התעשייתית. בסופו של דבר, במהפכה התעשייתית, באים לידי ביטוי דברים אחרים בשליטה. השליטה משתכללת. ואני חושב שפחות או יותר עד המהפכה התעשייתית, האדם היה אולי קצת פחות רציונלי, מצד שני ידע באיזשהו אופן להכיל את היחס התועלתני עם היחס הקיומי. הזכרת את הרב קוק ואת חזון הצמחונות והשלום שלו, ואת כך שאהבו יותר בעלי חיים מבני האדם. למה הבשר היה מלכתחילה למאכל לבני אדם? האדם נולד צמחוני, והתחיל לאכול בשר בתקופתו של נוח. וזה למעשה הדבר הראשון שעושה נוח אחרי שהוא יורד מהמבול. דרך אגב, זה ממש מעניין, הסיפור של נוח. אני לא הייתי רוצה להיות במקום נוח. נוח מציל את בעלי החיים, אבל אני חושב שהוא מרגיש תחושת בדידות מטורפת. הוא פשוט לבד מתחיל את האנושות מאפס, ושני הדברים הראשונים שהוא עושה, אחד הוא שולח את העורב, ולאחר מכן את היונה, כדי לבדוק הקלו המים מעל פני האדמה. והאמת שקראתי את זה כל שנה לפחות פעם אחת בקריאת התורה, ואף פעם לא שאלתי את עצמי, למה הוא שלח קודם כל עורב, ואז לאחר מכן יונה? והפענוח על השאלה הזו נמצא במסכת סנהדרין, שמתארת לנו את השיח, את הדו-שיח שהיה בין העורב לנוח, כי העורב לא רצה להתרחק מהטבע, והעורב אומר לנוח, כך מסופר לנו בגמרא מסכת סנהדרין, תגיד נוח, למה אתה עושה לי דבר כזה? אתה פשוט שונא אותי, וגם הקדוש ברוך הוא שונא אותי. הוא ציווה אותך להכניס 7 זוגות של חיות טהורות על הטבע, וזוג אחד, אני ואשתי, בת הזוג שלי,
חיות טמאות, אני חיה טמאה, עכשיו יש לך משימה מסוכנת לראות לקלו המים, אתה שולח אותי למשימה הזאת, ואת היונות, את כל החיות הטהורות, אתה משאיר בטבע להנאתם. אם פוגע בי שר חמה או שר צנע, מכת קור, מכת חום, אני מת, העולם יחסר בריאה אחת. נוח הבין, לקח את העורב בחזרה, שלח את היונה, והיונה, הפלא ופלא, בפעם הראשונה חוזרת, היא לא מוצאת את מקומה, בפעם השנייה חוזרת עם הסיפור המפורסם של ליזית טרף, בפעם השלישית לא חוזרת, ויונה לא חזרה, כי כנראה קיבלה מכת קור, מכת חום, זה בדיוק מה שקרה. והדבר השני שנוח עושה אחרי שהוא יוצא, הוא פשוט מתחיל לאכול, וזה באמת הסוגיה שקשה להתמודד איתה, אבל נוח הרגיש איזשהו אובדן קיומי, איזשהו צורך, כנראה איזשהו צורך למלא את עצמו במשהו, וזה מה שהוא עושה. התורה לאחר מכן, במהלך כל שנות המדבר, תנסה לחנך את האדם בנושא הזה של אכילת בשר. מאוד תשתדל להגביל את אכילת הבשר, שהיא מזהה אותה כסוג של תאווה קיומית, מאוד מאוד להגביל אותה למקדש, למקום המקדש, למשכן, למקדש, ותמיד כל אכילת בשר שהיא מחוץ למקדש היא סוג של פשרה. ואז נשאלת השאלה, ברגע שבית המקדש נחרב, באמת כאלה שרצו אמרו, אנחנו פשוט לא נרצה להמשיך לאכול בשר, בסוף החליטו שלא אוכלים בשר בתקופה לפני תשעה באב, לפני חורבן הבית, אבל הדבר הזה נובע לכתחילה מתפיסת התורה, שהיא בכל מקום, אפשר כמובן להתווכח על מתי אוכלים בשר, מתי לא אוכלים בשר, על דבר אחד אני חושב שאין ויכוח, זה שהתורה והיהדות לדורותיה לא רואה בעין יפה את האכילה, הלא מרוסנת, שתעשיית חיות משק מאפשרת בימינו. יונתן אייקנבאום, אנחנו כל הזמן מדברים ואנחנו מנסים לומר שאולי נזכרנו מאוחר מדי, אולי נתנו לה פשעים להחמיר ולהחמיר עד כמעט לנקודות שקשה להתחיל להתמודד איתם עם כל הרצון, וגם אם יש רצון ייקח הרבה זמן לתקן את כל הדברים האלה. אבל אני חושב שבספרך אתה מביא בסיפורו של חוני המעגל את העניין של המחויבות לדורות הקודמים ולדורות שיבואו. אתה יודע, בזמנו היה בכנסת נציג הדורות הבאים, כדי לחשוב מה יהיה. אני לא יודע היום אם חושבים מרחק של פסיעה מה יהיה ומתכננים משהו. איך אתה באמצעות חוני המעגל מספר את הסיפור של המחויבות לקודמים והמחשבה לבאים אחריהם? כן, תמיד הייתה לי שאלה ותהייה לגבי מה היהדות אומרת על הדורות הבאים. שתמיד אנחנו אומרים, אנחנו מדברים על העולם שאנחנו רוצים להשאיר לילדים שלנו, שרוצים להשאיר להם עולם יפה, עולם נקי וכו'. מצד שני, בתור יהודים אנחנו מסתכלים הרבה אחורה, אנחנו, אתה יודע, מסתכלים על בריאת העולם, על יציאת מצרים, על חורבן הבית, על תקופת החשמונאים, על תקופת אסתר וכו'. ומתוך הדברים האלה, אז מה זה להסתכל על דורות הבאים? כאילו, מהו היחס היהודי בנושא הזה? ואז פגשתי בסיפור הזה במסכת תענית, סיפור של חוני המעגל, מסופר עליו שהוא פגש אדם מבוגר ששתל שתיל של עץ חרוב, והוא שאל אותו, תגיד, תוך כמה זמן העץ הזה יטען פירות, ככה נאמר בטקסט של הגמרא, והוא אומר 70 שנה. מה, נראה לך שאתה תחיה 70 שנה? ומה לא, כמו שאני מצאתי עולם מלא חרובים, ככה אני שותל עבור אבותיי. וזה סיפור שנורא מחבר בין כל הדורות. זאת אומרת, זה לא שאנחנו רוצים להשאיר עולם לדורות הבאים ויש לנו איזושהי מחויבות, לא. אנחנו בעצם קיבלנו עולם וככה אנחנו רוצים להשאיר אותו. את העולם שקיבלנו. ודווקא מה שמעניין ונמצא בתוך היהדות, שלא נמצא בתוך התפיסה המערבית, ובעיניי הוא חידוש והוא כן צריך לבוא לידי ביטוי בתוך בעצם כל תפיסה שמסתכלת על הגנת הסביבה, הוא שאנחנו חלק משרשרת הדורות. וזה לא אנחנו באים ואין לנו איזשהו עבר. לא אנחנו ירשנו איזשהו עולם,
ואת העולם הזה קיבלנו ממנו הרבה מתנות. ופה נוצר חיבור בין דורי שהוא קיים ביהדות, חיבור שמסתכל על כיבוד הורים, בעצם כיבוד הורים כי הילד מסתכל על כיבוד הורים והוא פשוט עושה אותו דבר. דווקא באיזשהו מובן היהדות משכילה להבין שלהסתכל אחורה, לתת מפני שיבה תקום, לתת לזה כבוד במובן של משקל, הוא הדבר שבונה אצל האדם את התודעה שהוא ישיר משהו אחריו. אני חושב שהתורה הבינה את זה בצורה הכי פנימית, ולכן אנחנו לא משמרים את העולם עבור הדורות הבאים, אלא אנחנו ממשיכים את שרשרת הדורות. עכשיו, כניגוד לדברים האלה, נלך למשהו אחר. נלך למה שכותב החפץ חיים, כשהוא מפרש את אורח חיים, שזה מחלקי השולחן ערוך של רבי יוסף קארו, ואני נותן שתי נקודות. הבריאה, לדעת החפץ חיים, נבראה למען האדם. והדבר האחר, האדם עצמו נברא כדי לשמש את בוראו ולדבוק בו. זאת אומרת, אין קשר בין אנשים, אין קשר בין חברה לאנשים. זה הכל. זה תפיסה, קודם כל זה אמירה נורא מעניינת, מאוד מאתגרת. והיא מגלמת היא מגלמת המון סוגיות. קודם כל שאתה אומר, לכאורה, האדם משמש את בוראו, אז מצוות של מה הקשר בין אדם לחברו? כאילו, אנשים קשורים אחד לשני, אנשים קשורים לטבע, נראה לכאורה שלא, זה רק תועלתני, זה רק משמש אותו. אנחנו מוצאים את התפיסה הזאת בעוד כמה מקומות. הרמב"ם, בהקדמה לפירוש המשנה, אומר דבר שהוא קצת דומה. הוא אומר שכל דבר שתמצא, יש לו תועלת עבור האדם. ויש לו שימוש, והאדם, ופחות או יותר אומר, כמו החפץ חיים במילים קצת אחרות. ואז אתה מגלה איזושהי תפיסה, ורואים את זה גם אצל סעדיה גאון, ועוד אחרים, איזושהי תפיסה שאומרת, לא, הטבע צריך לשמש את האדם, והאדם צריך לשמש את הקדוש ברוך הוא. ואז אומרים, נו, אז איפה האדם קיומי בתוך הדבר הזה? איפה הוא בא לידי ביטוי? וזה באמת מתח שקיים, כי לצד זה אתה מוצא אצל הוגים אחרים, ולפעמים אצל אותם הוגים. למשל הרמב"ם במורה נבוכים, שאומר דברים אחרים לגמרי. הרמב"ם במורה נבוכים יכול להגיד לך שהוא כותב אל תחשוב שדברים נבראו רק לטובת האדם, אלא נבראו מפני עצמם, כאילו בשביל עצמם נבראו. וגם עוד אמירה שנמצאת אצל פוסקים, ששאלו אותם שאלות, האם מותר לכרות עץ כדי להרחיב בית כנסת, ואמרו, לא, אסור, כי העץ נמצא פה, אז אם הוא נמצא פה, הקדוש ברוך הוא רצה שימצא פה. יש פה מתח בין שני כיוונים האלה, ולפעמים גם פוסקי הלכה, גם הוגים, יתבטאו בצורה כזאת או בצורה אחרת. זאת אומרת, זה תמיד נמצא המתח הזה, אבל מה שמאוד חשוב עבור החפץ חיים, זה לראות את הכיוון שההלכה לוקחת עם השנים. אתה בעצם מתחיל מנקודה מאוד רחבה בגמרא, ועדיין אצל הרמב"ם, במאה ה-12 לספירה, שעדיין הרמב"ם מתייחס להמון סוגיות שאם היינו ממשיכים איתם היום, אז הייתה לנו בעצם משנה סדורה להתמודד עם סוגיות סביבתיות, סוגיות של של קיימות וכאלה, בדיוק. ואז מגיע יוסף קארו, והוא נורא מתבונן בעולם ההלכה, ולמעשה הוא ממקד אותו. נורא ממקד אותו. אני לא רוצה לצמצם אותו, אבל הוא מתמקד במה שנקרא אורח החיים, החיים היהודים בגלות, החיים בעיר, ואז זה עולם של תפילה, זה עולם של חגים, זה עולם של המצוות האלה, זה עולם של משפחה, אבל עולם של מצוות שקשורות לאדמה, כל מה שקשור לבעל תשחית, זה כבר לא נמצא, ויש תהליך זה כבר תהליך סוציולוגי, ואני חושב שההלכה במקום הזה, היא סוג של השתקפות של התהליך הסוציולוגי הזה. זאת אומרת, אם מדברים, אני למדתי אפילו עוד בבית ספר היסודי בצרפת, שבמאה ה-19 יש מהפכה תעשייתית, וכולם נוערים לערים, ובורחים מהכפר. אצל היהודים התהליכים האלה התחילו מאות שנים קודם.
בגלל הרדיפות, בגלל האיסור לרכוש אדמה ולהיות חקלאי, והיהודים חיו במקומות לפעמים סגורים, לפעמים לא, בתוך הערים, ומתוך המקום הזה ההלכה שיקפה את המקום של היהודים במקום הזה, והמפעל, בעצם הייתי אומר, המפעל הציוני, הוא צריך לשאוף לייצר, הייתי אומר, להרחיב את היריעה של במה היהדות מתבוננת, בתכנים שהיא מתבוננת בהם, בוודאי גם התכנים ההלכתיים, לצד התכנים ההגותיים, ולהתבונן בטח בשאלות של קיימות. אני לא יכול להימנע מלשאול את השאלות שמתעוררות כתוצאה מדברים שאתה מביא בפי חכמים, בפי פרשנים, מן הסנהדרין, ממסכתות שונות. אני שואל את עצמי, איך זה שמקיימים מדורות ענק בל"ג בעומר, לא אכפת מעשן, מאש, מצווה? איך זה שאנחנו עדים לכריתת עצים לצורך סכך בסוכות? ואיך זה שבעצם מראשית אנחנו מצווים על האש בעצם? הרי עולם מתוקן היה צריך לחשוב שלא נעשה סתם אש כי היא תפריע למזג האוויר, כבר בעקדת יצחק, והיה האש והמאכלת. אז איך מיישבים את הדברים האלה? אנחנו חוזרים כאילו להתחלה, קיימות מבראשית. יש מצוות, יש דברים שצריך לעשות. ומי שאמור לקיים את זה טוב מכולם ומכיר את הדברים מכולם, לא כל כך מקיים אותם. נכון, אנחנו רואים באמת הקצנה משמעותית מאוד בעשורים האחרונים. אתה הזכרת, קובי, את הנושא של מדורות ל"ג בעומר, אבל הדוגמה, אני חושב, הכי בולטת שאני חושב עליה, זה נושא של חרקים בסלט, זאת אומרת, בירקות. כדי למנוע בעצם מאדם לבלוע חרקים, אז עושים הדברה שהיא מסוכנת בצורה מטורפת, גם לטבע, אבל בטח גם לאדם. היא פוגעת באופן מאוד משמעותי בבריאות האדם. ואז איך אנחנו מיישבים את שני הדברים? שאתה מקיים איזושהי מצווה, בסוג של מצוות כשרות, שאתה לא אוכל מאכל אסור, ואז בעצם נשאלת השאלה, איך עשו בדורות הקודמים? כשלא הדבירו, אז לא קיימו את המצווה הזאת? אותה שאלה כששורפים חמץ בשקיות פלסטיק. מה זאת אומרת? לפני שהיו שקיות פלסטיק, לא קיימו את מצוות בעירת חמץ כהלכתה? וכשאוכלים סלטים מלא חומרי הדברה, אז מה קורה עם מצווה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם? בעצם זה הכיוון שאליה הלכה היהדות בדורות האחרונים, בשנים האחרונות, ועכשיו נדרש מאמץ בשיח עם פוסקי ההלכה, בשיח עם מובילי דעות מעולם הדתי ומעולם החרדי, להסתכל גם על הדברים האלה. אני מאוד מאמין בדו-שיח הזה. אני לא מאמין שזה נובע פשוט כי לא אכפת להם, מאוד אכפת להם. אני פשוט חושב צריך להחזיר את הידיעות על הדברים האלה, צריך לשים את המחקרים, צריך להציג את זה, ופשוט לעשות הסברה ברמה מאוד מעמיקה, ואז אנחנו נחזור לאיזון שאנחנו מייחלים לו. אני שומע בדבריך מידה לא קטנה של אופטימיות שאפשר להיכנס אל תוך העולם הזה שאמור להקפיד ולשמור. אני לא יודע עד כמה זה ישליך על החברות האחרות. אני לא יודע לאן אנחנו הולכים בעולם המתועש של 80 השנים האחרונות. ההשתוללות בעולם החי של כל מה שאנחנו עושים כדי לספק את אהבותינו בכל סוגי הבשרים והדגים והשרצים. רחמנא ליצלן, כמובן צריך להגיד, כי אני יושב מול בן אדם דתי ואני עצמי חושב רחמנא ליצלן. אבל מה נותר לי? נותר לי לקוות שהספר הבא שלך יישם דברים שיקרו אחרי שהוכחת להם שקיימות קיימת בעצם מבראשית, והאם התורה, היהדות יודעת להתמודד עם המשבר הסביבתי, שתבוא ותגיד, כאן עשינו צעד, כאן עשינו צעד, לאט לאט נתקדם, נהיה בני אדם, מה שנקרא. זה מה שאני גם מאחל, ולעבור משלב ההגות לשלב המעשה והדברים הקונקרטיים שיעשו את המהפכה הזאת. בוא נסיים בנימה, בצלילים אחרים. יש איזשהו שיר שאני יכול להשמיע לך לסיום המפגש בינינו? קובי, אני לא אפתיע אותך, אני בחרתי בשיר במילים של נתן זך ושל שלום חנוך, כאדם עץ השדה.
נכון, לא מפתיע? כי אני מאמין שההגנה על הטבע היא הגנה על טבע האדם. תודה רבה, דוקטור יונתן אייקנבאום, על ספרך קיימות מבראשית ועל כל מה שאתה עושה כמנכ"ל גרינפיס ישראל ובמחקריך הרבים, וכאמור נקווה לימים טובים שגם קולך יישמע ברמה. אמן, תודה קובי. תודה לטכנאים יוסי תנורי ומשה ליכטנשטיין. תודה לדן אסרף, לגלית רום וליגאל בוטון. שלום מאזינות ומאזינים, שבוע טוב.